ככה, אבל תפיק את זה, אבל... לא, זה השותך. דקה. אני חבר. אני שונה לי פה את ה... הוא רוצה לדבר, והוא שידך את דודי. יש פה כנראה מישהו שמתרגש לפחות כמו דודי ודבורה. אני מודה באשמה. לפני שאני אתחיל לדבר, אני רק אגיד שאצלנו בארץ תמיד השמחות מעורבות בעוד הרבה סוגים של אירועים. אז הדברים שאני אגיד יהיו לרפואת יעקב דוד בן יהודית פייגה, שותף, חבר שלי, מפקד גם, שנפצע לילה קשה מאוד. כן. במקרה עכשיו ממש שנייה לפני האירוע חזרתי לבקר אותו. אני רוצה לספר סיפור שקרה לי עם דבורה 3 שבועות אחרי שהיא פגשה לראשונה את דודי. הצעתי את דודי לדבורה, זה לא היה קל, אבל זה היה יותר קל ממה שחשבתי. ואמרתי, ילדים גדולים, ניתן להם להתנהל לבד. מדי פעם שאלתי את דודי ככה פעם בשבוע, תגיד, יצאתם פעם שנייה, יצאתם פעם שלישית? כשהגעתי לשבת אחרי 3 שבועות הביתה, אני רואה את יוטלי כזה מסתודדת עם דבורה בחיוכים, ואני ככה שואל את דבורה בחצי קריצה, משהו קורה, אני לא יודע, אז דבורה אומרת לי, אתה לא מעודכן, אה? סבא וסבתא ברחו לחו"ל, לקרוז, ודבורה ודודי ניצלו את זה לצאת כל יום. אני חשבתי, לא ידעתי אם הם יצאו פעם שנייה, הם יצאו בערך איזה 20 פעם. ודבורה אמרה לי משפט שככה מהדהד לי עד עכשיו בראש, היא אמרה לי, אברהם, אתה קולט שאחרי כל כך הרבה זמן, אשכרה מגיע מישהו שגם אני רוצה אותו וגם הוא רוצה אותי. וכמובן בליווי החיוכים והעיניים הזורחות של דבורה. ומעבר לזה שמאותו רגע אני בעננים וקלטתי על הזכות הגדולה שנפלה לי, המשפט הזה בעצם מדבר על אמונה. מה זה בעצם אמונה? אם אנחנו עושים משהו שהתוצאה שלו היא פועל יוצא ברור של מה שאנחנו עושים. לצורך העניין, בן אדם לוקח את האוטו, נוסע לירושלים, הוא מבין בראש שהוא יגיע לירושלים, אין לו ספק האם זה יצליח, האם זה לא יצליח. לעומת זאת, אמונה אמיתית זה להאמין גם בלא יאומן, זה לראות גם את הבלתי נראה. ולמעשה כולנו מתמודדים עם זה כמעט בכל החלטה בחיים, בלצאת לעוד דייט, בלהציע עוד שידוך, בלעבור עוד מקום עבודה. הרבה אנשים היום, במיוחד ברשתות החברתיות, קואוצ'רים וזה, מדברים כזה, תודעת שפע, תודעת שפע. תודעת שפע זה לא, קחו, תבזבזו את הכסף, תרכוש, אל תקנו, תרכשו. בדיוק. תודעת שפע זה להאמין שיש לי שפע, הקדוש ברוך הוא מייעד לי את מה שמגיע לי, ואני צריך להמשיך ולפעול ולעשות גם אם אני לא רואה את התוצאה. ואנחנו כבני אדם, באמת שלנו נמדדים, לא על התוצאה, אנחנו נמדדים על הפעולות. האם בן אדם קם ועושה למרות שהוא לא רואה את התוצאה באותו רגע. אני בטוח שפה בקהל יש עוד הרבה אנשים שמחכים, אם זה לשידוך, אם זה לביזנס, אם זה לבשורות טובות אחרות. אני מאחל לכולם שיהיה להם את הכוחות להמשיך לעשות, גם אם הם לא רואים את התוצאה באותו רגע, ומאחל להם שהתוצאה תגיע כמה שיותר מהר. ובאותו הזדמנות אני רוצה להגיד תודה רבה לדודי ודבורה. אני יודע שנהוג להגיד תודה לשטחן, אבל אני מלפני חודש שקלטתי שזה הולך לקרות, אני בעננים, ואני גם עכשיו בעננים, ואני בטוח שאני גם אמשיך להיות בעננים. אז דודי ודבורה, תודה רבה על הזכות להיות שליח. אני מאחל לכם את כל האושר שבעולם, ושבזכותכם ייפתח השער לעוד הרבה אנשים. Ja, en dan met de